אנחנו רוצים את ד"ר דורית אדלר, נשיאת הפורום הישראלי לתזונה בת קיימא, בבקשה. תודה רבה כבוד היושב ראש, אני מוכרחה לומר שהפתיחה שלך מרגשת בצורה בלתי רגילה. אתה נתת את עיקרי הדברים ואתה תמיד מסתכל בצורה רחבה על הדברים. אני רוצה להזכיר לנו, אנחנו נמצאים בעיצומו של משבר עולמי שהולך להגדיל את אי הביטחון התזונתי העולמי וגם בישראל. לכן אנחנו חייבים להסתכל על הדברים בתמונה מתכללת. בגדול אני מצטרף לכל מה שדוקטור או פרופסור צימרמן אמרה, מדויק. צריך לומר כמה דברים. ההנקה היא צריכה להיות ברירת המחדל. אין ספק שאם יחד עם הוזלת התמ"ל, הדבר הזה יבוא יחד עם איסור פרסום ושיווק של תמ"ל, מה עוד שאתם מוזמנים לבקש מחברות התמ"ל, גם היצרניות בישראל וגם היבואניות, לבקש מה גודל התקציב שהם משקיעים כדי לשכנע את אנשים, כמו שאמרה דוקטור צימרמן, כדי שאולי הנקה זה דבר קשה. אז איסור פרסום ושיווק, הרעיון לסבסוד הנקה הוא רעיון גאוני בעיניי, ועוד צריך לדעת שמאוד כדאי שהדבר הזה יבוא יחד תוכנית עם תוכנית וויק ישראלית. תוכנית וויק היא תוכנית אמריקאית שמטפלת בנשים מההיריון ועד גיל 5, יחד עם כרטיס מזון שאז ניתן לקנות את התמ"ל במידה וצריך, וליווי של דיאטנית מההיריון כדי שהם יאמצו את הרגלי התזונה ורכישות סל המזון הבריא הבסיסי, כדי להבטיח שמה שכבוד נשיא המדינה שמעון פרס דיבר ייושם בישראל. אנחנו עומדים לפני אתגרים שאני לא בטוחה שאפילו הממשלה מבינה את גודלה מבחינת מערכות המזון בעולם, כי אלה יכולים לחפוף שינויי משברי אקלים נוספים עם אי יכולת ייבוא מזון, ואני קוראת לך לזמן ישיבה על כל הנושא של איך המדינה עומדת להתמודד עם לא רק עליית מחירים, איך אנחנו מבטיחים שיהיה לנו פה מה לאכול בהינתן משברים חופפים ומצבים קריטיים. אז תודה לך על הדיון הזה. ואנחנו אומרים, תמ"ל, הוזלה שלו והכנסה שלו לפיקוח עד גיל שנה, כן, יחד עם איסור פרסום ושיווק מזון, סבסוד הנקה, רעיון מצוין, דיאטניות במחלקות של יולדות, גם נושא שהוא קריטי והוצע בזמנו, וכמובן להסתכל על הטמעה של תוכנית וויק, ממליצה לעשות את זה יחד עם ועדת הרווחה, הבריאות וכולם, דיון דחוף, אני חושבת שאנחנו עובדים לפני לא רק עליות מחירים, אבל אולי אפילו קשיים בייבוא של מזון, והנושאים האלה הם קריטיים. אז תודה לך. תודה רבה, דורית.